יש שתי דעות, כל דעות לשון רבים. מה זה שתי דעות? יש דעה, דעת עליון, דעת תחתון, איך מסבירים את זה בחסידות? דעת תחתון, הדעה שלנו, הפרספקטיבה שלנו, נקודת המבט שלנו, שלמטה היש, אנחנו פה למטה המציאות, כך אנחנו מרגישים את עצמנו וכל מה שסביב לנו, ואילו השם הוא לא מושג לנו, ולכן הוא יחסית אלינו, הוא עין. לכן גם אומרים שעולם נברא יש מעין. וככה בכל רגע השם בורא את העולם יש מעין. מחדש בדורו בכל יום תמיד מעשה בראשית. זה נקרא דת תחתון, שאנחנו היש מתאבים מהעין, מהבלתי מושג לנו. מה זה דת עליון? דת עליון זה בדיוק הפוך. קודם שמענו, שמעתי קצת מהדברים הקודמים, שלכל בן אדם יש שתי דעות, כשם שאין פרצופיהם דומים זה לזה, כך אין דעות, אין דומות אחד לשני, והתורה באה לעשות שלום בין הדעות. החילוק דעות המקורי, כאילו השורש, המקור של חילוק דעות, זה בעצם בין השם לבינינו. שאנחנו רואים את המציאות כך, והשם רואה בעצם את המציאות הפוך מאיתנו. המבט של השם זה שלמעלה היש האמיתי, זאת אומרת, הוא בעצמו היש האמיתי. וכל מה שהוא בורא, מבחינתו, כולה קמי כלא חשיב, הכל לפניו, כנגדו, כלא. כלומר שמצידו זה מיש לעין. כמו שמצידנו אנחנו היש, זה מעין ליש. השתי דעות הפוכות ממש על המציאות. מכאן אנחנו נבין גם מה שאנחנו רוצים, מה היהודי רוצה, מה השם רוצה מאיתנו, מה אנחנו צריכים לרצות מעצמנו. אנחנו צריכים לרצות להתקרב לדעה של השם, וגם היכולת להפיץ את הדעה הזאת. מה שהתפקיד שלנו בעולם הזה זה להיות אור, לגויים להפיץ את הדעה של השם גם לכולם. איך שלמעלה היש ולמטה העין. להפוך את ההסתכלות על המציאות כולה. שבעצם העיקר זה הקודש ברוך הוא, זה השם. והביטול שלנו, אם נהיה בטלים אליו, אז נהיה כמו האבות, אבותינו הקדושים, שהם הם המרכבה. מרכבה זה בטל הרוכב. במועדים, בחגים של עם ישראל, חג המרכבה זה חג שבועות. רכב אלוקים ליפותיים אבי שינם. עד ניבם סיני בקודש. את הקודש ברוך הוא בא עם המרכבה שלו. וזה מה שהוא רוצה מכולנו. מה, איזה הפטרה קוראים בחג שבועות? קוראים מעשי מרכבה של יחזקאל הנביא, תחילת יחזקאל. שכל החג הזה זה חג של שאיפה להיות מרכבה בתהילים להשם, כאילו לאמץ לעצמנו את הדעה של הקודש ברוך הוא, ועד השם רוכב עלינו, הכוונה שמנהיג את המציאות דרכנו. ומשה עלה האלוקים, מה הכוונה? שיותר מאוחר בתורה, שבעצם זה בסוף פרשת שבוע של חג שבוע, חג שבוע זה יום ראשון השנה. יום ראשון זה כבר מתחיל להיות פרשת בעלותך, בסוף פרשת בעלותך יש התיאור של נבואת משה רבינו. ושם כתוב, ותמונת השם יביט. מסביר, אדמור הזקן בלטניה, הרבי הראשון בחב"ד. מה הכוונה תמונת השם? לא שהוא מסתכל על תמונת השם. תמונת השם זה התמונה של השם כביכול לעיניים. ההשקפה, הדעת העליון של השם, איך השם מביט ורואה את המציאות שלנו. את משה זוכר להסתכל על העולם כביכול מתוך העיניים של הבורא של העולם. לראות את העולם כמו שהשם רואה את העולם. זה נקרא תמונת השם. זה נקרא תחתונים. עולים למעלה. כשאנחנו התחתונים צריכים להגיע למעלה במתן תורה, כמו משה רבנו,
לראות את המציאות מתוך העיניים של השם. מה זה הפוך שהשם יורד למטה? יש שם אלוקים ויש שם הוויה. ובתוך שם הוויה גוף יש כמה מדרגות. לפני יציאת מצרים כתוב, שמי הוויה לא נודעתי להם, ואירה אל האבות בקר שקי, אבל שמי הוויה, השם המיוחד הוויה, לא נודעתי לאבות. מקשים המפרשים, הרי הרבה פעמים כתוב שם הוויה אצל האבות, מה זהו שמי הוויה לא נודעתי להם? אז שוב, על פי הפנימיות מחכים שיש בשם הוויה, זה גם על פי פשט, בגלל שככה אבן עזר מסביר. אבן עזר בעצמו מסביר לפני י' ג' מידות הרחמים, למה כתוב פעמיים הוויה, הוויה, שני שמות הוויה. זאת אומרת שהראשון זה שם העצם, ועל זה כתוב שמי הוויה לא נודעתי להם, שזה למעלה מההתהוות, למעלה מהבריאה לגמרי, טרנזנטלי. לחלוטין, למעלה מהמציאות. השם ההוויה השני, שזה כן נתגלה לעבוד, זה שם ההוויה מלשון מהווה. משהו מהווה תמיד. ככה יעשה יוקר כתוב, שם ההוויה י' כ' ו' שהוא תמיד מהווה את המציאות. זה שם התור ההוויה, זה כן נודע לעבוד. אבל שמי ההוויה עצם, לא. עכשיו, זה שהעליונים יודעים למטה, הכוונה שתהיה תחושה או התגלות, של שם הוויה עצם, איך זה בא לידי ביטוי? הרמב"ן כותב שזה בא לידי ביטוי בניסים גלויים. אלוקים, שם אלוקים שווה הטבע כידו. זו ההנהגה הטבעית. בהנהגה הטבעית יש גם כן כאילו מקרה קרה. לא תמיד מרגישים את ההשגחה הפרטית על כל צד ושאר. ואם כן מרגישים, אז ניסים נסתרים, מרגישים את הנס המתלבש בדרכי הטבע. אבל שם הוויה זה ניסים גלויים. זה להרגיש ממש שהשם מחולל כאן כל רגע בחיים שלי מהפכה, עושה נס. להרגיש ככה כל הזמן את הנס של הקודש ברוך הוא של שם הוויה, זה נקרא שהעליון. השם ירד למטה, לתוך העולם שלנו, לתוך החוויה שלנו. השם ירד למטה. שוב, עד כאן זה וורט או נקודה אחת. שמתן תורה זה שהתחתונים ירדו למעלה. לראות את המציאות כמו שהשם רואה את המציאות. שלמעלה יש למטה עין. שמשה רבינו זכה לזה. וכולנו צריכים לשאוף לדבר הזה, ומקבלים כוח לדבר הזה במתן תורה. ומה שהעליונים יורדים למטה, השם יורד למטה להתגלות, שיגלה לנו, אנחנו רוצים שהשם יתגלה לנו פה, במציאות שלנו, ביש שלנו. איך הוא מתגלה? שעושה ניסים גלויים לעם ישראל, כאן בארץ, בארצנו הקדושה. אבל ממש ניסים שרואים את המציאות של הקדוש ברוך הוא.